Thank you. האיש הזה אולי לא מוכר לכם, אבל כאן, מחוץ לחנות הזאת של בן אנד ג'ריז, הוא כוכב. זהו אפיק פהור, אדריכן הניצחון הפלסטיני בסוגיית בן אנד ג'ריז. האיש שפעל ולחץ בלא לאות במשך עשור, וגרם בסופו של דבר לבן אנד ג'ריז להודיע אתמול על החרמת ההתנחלויות. I think it's a positive and very small step toward a complete boycott. אנחנו פוגשים אותו הבוקר מחוץ לחנות הדגל של בן אנד ג'ריז בעיר ברלינגטון שבוורמונט, המקום שבו נולדה בן אנד ג'ריז בשלהי שנות ה-70. He successfully has led a movement to recognize that Palestinians have rights and basically have their own society and their own state. למה בן אנד ג'ריז, אנחנו שואלים אותו. Here in the US they think Palestine Israel is long way from here and it's a foreign to them. וואפיק החל את הפעילות שלו נגד בן אנד ג'ריז כבר לפני עשור, כשהוא וחבריו החלו להפגין ביום שבו החברה מחלקת גביעי גלידה חינם. We use some kind of art and work to tell them that occupation of labor is not good. אבל במבצע האחרון בעזה הפעילות הועצה מאוד. הוא מספר לנו שבתחילה לא היה מרוצה מההודעה אתמול. אבל כששמע את תגובותיהם של הפוליטיקאים הישראלים, ההחלטה של בן אנד ג'ריז היא כניעה מבישה לאנטישמיות, ל-BDS. חש לפתע תחושת שמחה וניצחון. When the Israeli prime minister and the ex-prime minister Bibi Netanyahu come out and calling to boycott Ben and Jerry, I thought there is a lot of positive things came of their statement and on our action. סיירנו היום במפעל של בן אנד ג'ריז בישראל. כאן עדיין מאקלים את ההחלטה הקשה. זה לא שעשיתי משהו לא טוב, זה לא שעשיתי משהו לא חוקי. בגלל לחץ פוליטי, בגלל סיבות פוליטיות, החליטו לא לחדש לי את ההסכם בסוף התקופה. וכל מי שטיפה מתעמק מבין ישר שאנחנו פה הקורבן בסיפור הזה. לא מוכנים ולא נתמוך בצד הזה של החרמות, אנחנו נמשיך לשווק בכל ישראל. כשעובדים ועובדות רבים חוששים לפרנסתם. הבעיה היא לא שלנו, אנחנו פה באמצע. יש פה בעיה קשה שה-BDS כאילו גרם לנו להיות בתוכה, וחייבים להילחם בזה. אלא שבינתיים זריקת התוצרת שלהם לפח, כמו בסרטון הזה, לא המתוק שלכם ולא הגלידות שלכם ינהלו לנו את תהליך קבלת ההחלטות במדינה. משרתת את הזכיין הישראלי ואת עובדיו הרבים שבשנה וחצי הקרובה ממשיכים כרגיל, והיום אפילו תלו את דגל ישראל על המסעיות שלהם. אני חושב שחייבת להיות דרך חזרה, כי אם לא תהיה דרך חזרה, הרי יש כאן מאבק שהוא דרמטי לישראל. ובחזרה לוואפיק, היום בכניסה לחנות הדגל של בן אנד ג'ריז. Do you eat Ben and Jerry's ice cream personally? I have to sit down with the Ben and Jerry's first to talk about what is the mechanism of their stopping their sale on Jewish only settlements, and maybe we'll celebrate together with them of eating Ben and Jerry. גיל תמרי, בן אנד ג'ריז בברלינגטון, ורמונט.